מי שמחפש חיי קהילה ענפים באזור המרכז, העיר גבעתיים בהחלט יכולה להציע לו זאת, אך כבר לא בזול. גבעתיים נושקת לרמת גן ותל אביב, ובשנים האחרונות זכתה להתעניינות מצד זוגות צעירים שלא יכלו לעמוד במחירי הדיור של תל אביב. ההתעניינות הגוברת הביאה לעליית מחירים גם בעיר. לתוך פחות מ-10 שנים עלו המחירים ביותר מ-50%. למשל, בבניין ברחוב בן צבי 50 בעיר, באזור פארק גבעתיים, נמכרה ב-2006 דירת 3 חדרים בקומה 11 ב-980 אלף שקלים. אשתקד נמכרו 3 דירות באותו בניין במחיר הממוצע של 1,570,000 שקלים. עלייה של כ-60% תוך 9 שנים. בבניין שברחוב אחדות העבודה 2 בעיר נמכרה ב-1998 דירת 2 חדרים ב-650,000 שקלים. בשנת 2011 נרכשה דירה באותו בניין ב-1,200,000 שקלים, עלייה של כ-85% ב-13 שנה. בבניין שברחוב סירקין 19 בעיר, בסמוך לרמת גן, נמכרה בשנת 1999 דירת 3 חדרים ב-720,000 שקלים. אשתקד נמכרה שם דירה דומה ב-1,125,000 שקלים, עלייה של כ-55% ב-13 שנה. גבעתיים נחשבת לאחת הערים הוותיקות במדינת ישראל. היצע נמוך של נדלן והיעדר בנייה חדשה מביאים לרמת מחירים גבוהה בעיר. בניגוד לערים אחרות, בגבעתיים אין שכונות חלשות, ולכן מבחינת מחירים העיר מאוד הומוגנית. לאחרונה אושרה בעיר תוכנית לבניית 700 דירות במסגרת פינוי-בינוי, מה שאולי יאפשר גם לזוגות צעירים לרכוש דירה בעיר.